הסיבה שאני מתראיינת לשוברים שתיקה זה... אני חושבת שזה תהליך שעברתי מלהיות חיילת, ילדה, שעיצבו לה את המוח ולשו אותו לכל דבר שתעשי הוא קריטי לביטחון המדינה, ללהבין עד כמה הכל חרטע ועד כמה אנחנו עושים את העוול הכי גדול. שיכול להיות באנושות ל... לעם שחי פה ושכן ועד כמה אנחנו חרות, זו המילה היחידה שאני יכולה לחשוב, עד כמה אנחנו חושבים שזה לגיטימי לבוא ו... ולהרוס חיים של בני אדם ולהתעלל בהם כי ככה זה, כי ככה בא לנו, כי ככה זה נראה לנו והמציאות בשטחים היא זה פשוט מטורף. אנשים לא מבינים מה הולך שם, אנשים לא מבינים מה בני אדם עוברים שם. אנחנו הורסים חיים של בני אדם על בסיס יומיומי, ו... וזה כאילו קונסנזוס, זה כאילו מקובל, זה כאילו בסדר, וזה לא בסדר, וצריך לדבר על זה, אבל צריכים לדעת מה קורה שם, שזה לא צבא ההגנה לישראל שמגן מפני מחבלים וטרוריסטים נוראים שבאים להשמיד את העם היהודי. זה אנשים שחיים פה וחיו פה, גם כשאנחנו לא היינו פה, והם מנסים לחיות, ופשוט לנו יש את היד העליונה, ואת היד החזקה, ואנחנו משתמשים בה פול און, בלי נידפף. עפעף. ואני חושבת שאנשים צריכים לדעת את זה.